איך הכרתי את בעלי וקיבלתי מפתחות לדירה אחרי שבועיים בלבד. הכל התחיל שידיד שלי הזמין אותי לישיבה, לכבוד היום הולדת שלי. הוא לא יכל להגיע ליום הולדת כי הוא שומר שבת וחגגתי ביום שישי, אז הוא אמר בואי במוצ"ש ישיבה אצל חבר שלי. לא חשדתי. מוצ"ש הלכתי לחבר, ובישיבה היה רק אני, הידיד, והחבר שלו, שכיום בעצם בעלי. היה נחמד, שתינו, הרמתי לי כוסית לחיים, צחקנו, ראינו סרטים, היה נחמד. למחרת חיפשתי את בעלי בפייסבוק, ושלחתי לו הודעה, תודה רבה על האירוח, היה ממש נחמד. הוא אמר לי, את מוזמנת תמיד. אמרתי לו, אל תאיים עליי. מפה לשם קבענו כבר לאותו ערב. ככה נפגשנו כל יום במהלך שבועיים, שבסוף קיבלתי מפתחות. אחרי 2 קיבלתי הצעת נישואים. 3 חודשים מהצעת הנישואים כבר התחתנו, והיום יש לנו ילד מקסים, מדהים, אורי, חיים שלי, ואנחנו חוגגים 11 שנים ביחד. מה שאני מנסה להגיד בעצם, שאם אתם את הבן אדם הנכון, אם אתם מרגישים בנוח עם הבן אדם הזה, מכבדים אתכם, אתם מרגישים אהובים, מוערכים, הבן אדם הזה מדויק לכם, לא צריך לחכות שנים, מספיק איזה שבועיים.